זה כבר לא שאלה אם הדלק יגיע ל-100, או ל-110, או ל-120, הוא יגיע כבר ל-130 אתמול. אמנם נחלש מאז קצת, אבל אין ספק שהדלק כרגע, הנפט, כל דבר שקוראים לו אויל וגס כרגע, מחרפן את העולם, זה ישפיע על האינפלציה, זה ישפיע על הריביות, זה ישפיע על הרבה מאוד דברים. נסכם את מה שהיה ביום שני ביום המסחר, נדבר על המדדים. נסד"ק שרשמית, רק היום, חברים, 7 למרץ, לא לפני. נכנס למה שנקרא בר מרקט טריטורי, האזור של השוק הדובי, כמה זמן הוא יהיה שם, מתי הוא יצא משם, מה זה שוק דובי, איך הוא מוגדר, נדבר על זה, נדבר על המדדים האחרים, נדבר על מה זה סטופלוס, האם הכסף הגדול, האם מישהו שמנהל תעודת סל גם שם סטופלוס, אני אגלה לכם, כן. ונדבר על אולי אחת הצרות הכי גדולות שיש לחברות הרכב, שהאמת גם, הן קצת משקרות לנו, נדבר על זה. דוגמאות, וכרגיל, נתכונן ליום המסחר הבא. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. טוב, אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה, לא ייעוץ פיננסי, אלא רק הגיגים של דמות ביוטיוב. כן, כן, אותו ערוץ יוטיוב שלנו, 15,100. ואם אתם חדשים ותתפלאו, יש מלא חדשים. לוחצים על כפתור סאבסקייב, מיד אחרי זה מופיע פעמון, מעבירים אותו להכל למה? כדי לקבל התראות כל פעם שיש לייב, שיש לייב וידאו כ ואם אתם חדשים בערוץ ולא יודעים איפה למצוא את כל החומרים, יש פלייליסטים מסודרים שאולי הפלייליסט בעיניי הכי נקרא לו אה, שמאפשר ללמוד. נקרא איך להיות משקיע טוב יותר, יש פה כ-73 סרטונים שונים שבו אפשר ללמוד, איך להעשיר את הידע, ואם אתם רוצים לקחת את הכל לצעד הבא, אתם מוזמנים אלינו לדיסקורד, איפה שבוחרים את המסלול שמתאים לכם, ודרך אגב, יש פה עוד מסלולים שהם חבויים, פשוט צריך ללחוץ על זה והם מופיעים, ואז זה מחבר אתכם לדיסקורד שלנו, שאנחנו מקיימים דיונים, ומריצים דוחות, וש... ותהיות, ושאלות, והזדמנויות, ומשתפים, בקיצור, הדיסקורד אולי הכי עשיר שקיים. זה... מה שמניע את השוק כרגע. דלק, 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 בין היסטריה לבין דרמה, לבין חשש, לבין בהלה, לבין פומו, לבין כל מילה שאתם יכולים לזרוק כרגע. והדבר הזה, כבר עברנו לשאלה הבאה, כמה זמן הוא יכול להימשך. למה כמה זמן הוא יכול להימשך? כי ביום, בין ראשון לשני, בעצם לפנות בוקר, הדלק הגיע, או האל הגיע ל-130. דולר לחבית ואז ירד קצת, נחלש, סיים את היום בקצת פחות, אבל אין ספק שזה מה שמטריד את השווקים, כי בעצם לדלק יש השפעה על החברות תעופה, שנדבר עליהן עוד שנייה, ועל התיירות ועל הרבה מאוד דברים. החשיפה לרוסיה משפיעה על הבנקים ומורידה את מנויות הבנקים. בקיצור, כל השוק כרגע, מכל כיוון פחות או יותר, מקבל חבטות. אז איך יסתיים היום? ככה נראה השוק אחר יום שני, באמת, אחד ממכירות. היומיות הגדולות ביותר בלי איזה אה... חדשה חדשה כי בעצם לא השתנה שום דבר ב-24 שעות האחרונות. אז הנאסדק נחלש בכ-3.69 אחוז, כן כן, אחד הימים הקשים בנאסדק. ה-SNP ב-2.95, הדאו ג'ון ב-2.38 וה-IW מדד הראסל ב-2.49, אפילו הביטקוין ירד למחוזות ה-37, כרגע בזמן הקלטה הזאת 38,000. הוויקס מדד הוולטיליות כבר עומד עד 36. אני מזכיר לכם, מעל 30 פלוס מינוס 2 אחוז. אנחנו רואים את זה פה. הדלק, נכון לזמן הקלטה הזו, 118, יכול להיות שכשאתם תראו את זה ב-6 בבוקר, הוא כבר יהיה יותר, או פחות, לכו תדעו. החיטה וכל שאר המשאבי טבע נראים כמו Blow the Top, מה שנקרא, עפים לשמיים. האם הם עומדים לאבד פה חמצן, להזדקר כמו פייפר וליפול, אני לא יודע. ויש פה בטח אנשים שזוכרים את זה מקורס טייס. אז אני לא יודע להגיד, אני כן יודע להגיד שברמות המחיר האלה, אם אני אשים נרות, אין פה שום היגיון בעלייה, בעליית מחירים כזו פרבולית. כנ"ל הכסף, כנ"ל הזהב, כנ"ל כל דבר עולה כרגע, פרבולית. יש לחץ, יש בהלה, יש חשש מאוד גדול בשוק, ולכן המשקיעים מעדיפים לחכות. 2 נקודה משהו טריליון דולר יושב בסיידליינס, בחסכונות מחכה להיכנס ולא נכנס עדיין. זה בעצם אוטוטו כבר משתווה. לכמות הכסף שנכנסה לשוק ממרץ 2020. זה גודל או כמות הכסף שנמצאת כרגע בשוק ומחכה, ולכן גם השוק נורא חלש, וכששוק חלש, הרבה יותר קל להפיל אותו. תחשבו, כשאין התנגדות למול, הרבה יותר קל להפיל אותו. ולכן אנחנו רואים את הטירוף הזה בשוק. האם הגענו לתחתית כלשהי? אני ממש לא בטוח. ה-SNP כרגע סוגר, אני משנה רגע לקווים כדי שנוכל לראות את מחירי הסגירה, סוגר בעצם במחיר הכי נמוך שהוא סגר מאז. יוני 2021, אנחנו מוחקים תשואה של כמעט שנה וסוגרים הכי נמוך שאפשר. ברמת הנרות אפשר לראות שב-24 לפברואר התחלנו את היום הרבה יותר נמוך, אבל דחפנו למעלה, זה הנר הירוק הזה, דחפנו למעלה, ולכן נראה שהנר נמוך יותר, אבל בסוף בסיום יום, בסגירת יום, ה-SNP 500 בהיחלשות דרמטית, אתם ממש יכולים לראות, והוא נמצא רשמית באזור שנקרא קורקשן, טריטורי קורקשן זה ירידה של מעל 10%, הוא יורד 12.6% מהשיא שלו, ואם אנחנו מסתכלים על הנסדק הלא, ה-QQQ, מהשיא שלו עד מחיר הסגירה 20.53%, והיום, באופן רשמי, פעם הראשונה מזה הרבה מאוד זמן, הנסדק נכנס לנקודה שנקראת שוק דובי. מה זה אומר? שהוא ירד 20%. מעבר לזה, זה לא אומר לנו שום דבר חוץ מזה שיש חולשה מתמשכת, ראינו את זה בסיכום השבועי, יש מגמת ירידה מאוד ברורה, אם אני אזיז את הקו שלא יפריע לנו פה. יכולים לראות מגמת ירידה בשבועות האחרונים, בעצם מסוף השנה, ירידה מאוד ברורה, וכן, אנחנו נמצאים בערכים שזהים לאזור מאי 2021. כמעט תשואה של שנה נעלמת, זה משפיע על ה... על כל מי שיש לו חסכונות, זה משפיע על כל מי שיש פנסיה, זה משפיע על כל מי שיש תיק פורטפוליו, זה משפיע על הכל, תוסיפו לזה את עליית מחירי הדלק ועליית מחירי המשאבים, ישפיע על האינפלציה של כולם, ויש לזה משמעות. עכשיו, אם זה ייפתר מאוד מהר, הלוואי לכולנו שכל, שכל מה שקורה עם uh, רוסיה ואוקראינה ייפתר מאוד מאוד מהר, אז אוקיי, אז השוק כנראה יצטרך לספוג את המהמורה הזאת, אבל אם זה יימשך על פני חודשים, יהיה מאוד קשה לשוק. להחזיק מעמד. אז זה כרגע המצב, אנחנו מסתכלים על הוויקס, אז הוויקס ממשיך להתח... להתחזק, שזה לא טוב, זה אומר שהשוק מאוד וולטילי, והוא פועל כרגע כדי להגיע לאותה נקודה שציינתי, שצפויה לקרות להערכתי בעוד שבוע, בעצם ב-18 זה יותר, זה בעוד שבוע וחצי ב-18 לחודש, למרות שכבר יודעים פחות או יותר שהפד יעלה ריבית, השאלה המאוד גדולה זה האם ה יצמיד לזה, אתם לא רואים את הוויקס, הנה עכשיו אתם רואים את הוויקס, השאלה האם ה יצמיד לזה איזושהי אמירה מאוד ברורה שאומרת שבגלל המלחמה, בגלל עליית מחירי הדלק, הוא מעלה אולי רק פעם אחת, אולי הוא שוקל, לא יודע מה, זה עשוי לשנות, אחרת אנחנו ממשיכים כלפי מטה. אז דיברנו על זה, שימו לב, עכשיו אוקיי, אחרי שדיברנו על זה, דרמה, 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 הכל עולה, ברור לנו לגמרי. האם הדלק עכשיו באיזשהו שיא שהוא באמת, באמת, באמת כבר לא הגיוני ויתחיל לרדת? אני לא יודע. בואו נסתכל רגע על מקרים אחרים. משפט של אופק, אופק זה הגוף שבעצם מקצה כמות דלק. ומציין אופק, We are likely facing a global game changer in terms of energy transition. אנחנו כנראה באירוע משנה כללי משחק בתחום של אנרגיה, בעיקר בגלל רוסיה כמובן. ואז אני חוזר אחורה, ומי שהיה בלייב ראה את זה, לאותו גרף שמתאר הייפ הרבה פעמים מתקשר למניות, מה שנקרא להם קטי ווד, מניות ארק, מניית טסלה, מניות אחרות, שיש התלהבות מאוד גדולה, התלהבות, מדיה אטנשן, אנתוזיאזם, גריד, תאווה, פתאום קונים את אוקסי פטרוליום, לא יודע למה זה קשור, דילוז'ן, השלב של זה בחיים לא יכול לרדת, זה רק ימשיך לעלות, ואז יש מישהו שצועק, New Paradigm, וכששומעים את זה, New Paradigm, Game Changer מילים כאלה, יש סיכוי. שתהיה ירידה, ואז תהיה ירידה, פתאום תהיה עלייה חזרה, אומרים, או, oh, הנה, חזרנו, הכל בסדר, ואז חוטפים. אז אני לא יודע אם אנחנו פה, אבל אין ספק שהעלייה הפרבולית הזאתי, פרבולית הכוונה שהוא לא ללינארי, לינארי זה עולה 1, פלוס 1 זה 2, ואז 2 ועוד 2 זה 4, ואז זה עלייה קווית נקרא לזה, בזווית קבועה של 45 מעלות נגיד. עלייה כזו היא עלייה פרבולית, היא עלייה לא הגיונית, היא עלייה שבדרך כלל, אחרי יש ירידה מאוד חזקה. כן, אני יודע שעשיתי סדרה אה, לא ליניארית, אבל לא משנה, לא לתקן אותי עכשיו בתגובות, להגיד לי מיכה, אחד ועוד אחד ושתיים ושתיים, זה לא ליניארי, זה בסדר, אני יודע. זו עלייה פרבולית, וזה הדלק. אותו דבר קרה לפלדיום, אותו דבר קרה לחיטה, אותו דבר קורה לעוד הרבה מאוד דברים אחרים, אפילו לניקל. תראו איך נראה הניקל, מה זה? זה לא ניקל, זה... משהו אחר, זה לא הגיוני בכלל לדבר על הניקל עוד שנייה בגלל זה יש לי אותו פה. אז האם המצב <coughs> יירגע או לא יירגע, אני לא יודע. כן, אני יודע להגיד שהנסדק כרגע עדיין לא בנקודה הנמוכה ביותר שבו הקונים נכנסו לפעולה באופן דרמטי, אתם רואים פה את הנקודה, אבל הוא מתקרב לשם. הנקודה הזאת נמצאת כ... בואו נסמן בדיוק מאיפה שהנסדק סגר. עוד כ-2% כלפי מטה, ואם גם הוא ישבור את התמיכה הזאתי, אנחנו כבר ממש צריכים ללכת אחורה לתמיכות הרבה יותר רחוקות, ובהחלט זה יעיב על הרבה מאוד מכירות נוספות בשוק. אם זה יקרה או לא יקרה, אני לא יודע. כן, אני יודע שהמשקיעים לא רוצים להביא את זה למצב הזה, ולכן אני לא בטוח שזה יקרוס הרבה מעבר, אבל לכו תדעו. יש אירוע מרכזי שעשוי לקרות בימים הקרובים, והוא... אירוע צלב המוות, שעשוי לקרות שלישי, רביעי, חמישי, אני לא יודע בדיוק מתי, שבו בעצם ממוצע 50 ירד מתחת לממוצע 200, ממוצע 200 משתטח, דהיינו בעצם המגמה הופכת להיות מגמה שמשנה כיוון ממגמה עולה למגמה שטוחה, עוד פעם, הכל אינדיקציות שהמדדים כרגע חלשים. ואחרי שאמרתי את כל זה, היו מניות שעלו היום. קחו את פלנטיר, שהרבה אנשים פה מחזיקים פלנטיר, פלנטיר סיימה בפלוס 1.37, קחו את צ'ארג' פוינט חברת הטעינה, CHPT, צ'ארג' פוינט, סיימה בעלייה של 9.24, למה אני אומר את זה? או למה אני מספר את זה? כי בעצם יש אזורים עדיין שמניות מתחילות להתחזק. שימו לב, מניית צ'ארג' פוינט, בואו נעלים מפה את ה-50 וה-200, אני לוקח בכוונה דווקא מניה קטנה יחסית. פתאום המגמה שלה, מגמה עולה. פתאום אנחנו רואים אותה מעל ממוצע ה-20, פתאום אנחנו רואים טרנד שהוא טרנד עולה. למה אני מספר את זה? כי מדדים זה דבר אחד, מניות זה דבר אחר. 30% מה-SNP 500, אותו מדד הזה, נשלט על ידי החברות הגדולות ביותר. כשהן יורדות הכל יורד, אבל לא בטוח שכל הפורטפוליו של כל אחד ואחת מכם מושפע באותה מידה. הבנקים נחלשו מאוד בשבועות האחרונים, תסתכלו את ה-XLF, מדד הבנקים. למה הוא נחלש? בגלל החשיפה שלהם לרוסיה. אבל אם לכם אין מניות בנקים, יכול להיות שלא הושפעתם. דרך אגב, אם אין לכם מניות בנקים זה אומר שאולי אתם לא דייברסיפייד, אבל המדד הזה ירד ב-13.2%. בנק אוף אמריקה, BAC, תראו כמה הם ירדו. תראו מה זה. נרות שהלכו לאיבוד יש פה, בואו נמחק פה את כל הקשקושים הישנים ונמדוד. מהדאבל טופ שהיה לה לפה, בנק אוף אמריקה ירדה ב-23.5%. למה? בגלל החשיפה לרוסיה. עכשיו, בהחלט יכול להיות שהם פתאום יודיעו לכולם, חבר'ה, אין לנו כזאת חשיפה גדולה. ואז זה מניית טטוס. אז צריך כל דבר לבחון לגופו, ולא צריך עכשיו, לפחות, לדע, לפחות מה אני עושה, אני לא יכול להגיד לכם מה לעשות. אני לא מוכר. אני מושקע בחברות טובות. יש כרגע גם האמורה נקודתית, יכול להיות שיקח לי יותר זמן עד שהם יחזרו לנקרא לזה שיא כל הזמנים, אבל אוקיי, אז מה? לא שיניתי. להפך, אני אחכה לנקודה שאני זהה שהיא אולי תחתית. ואז אני אוסיף עוד מניות פנימה. זה מה שאני עושה. עכשיו, בואו נדבר על ג'אטס. למה רציתי לדבר על ג'אטס? כן, סקטור התעופה, בגלל עליית הדלק, יש מחירה מאוד מאוד גדולה. אתם יכולים לראות ממש, מאז ה-16 לפברואר, בשלושה שבועות, סקטור התעופה דרך E.T.F שנקרא ג'אטס, ירד ב-28%. למה הוא ירד כל כך הרבה? בעיקר בגלל העליית מחירי הדלק. עליית מחירי הדלק... תגרור אחריה עליית מחירי כרטיסים, עליית מחירי כרטיסים תצמצם את כמות התיירות, תצמצם את כמות התיירות, זה מה שנקרא demand destruction, יצטרכו פחות דלק, ואז המחיר של הדלק גם יגור. בקיצור יש פה איזה מלכוד, אבל בפועל Jets יורד ב-28%. EXPE, XPדia, לפני, ב-16 לפברואר, היו בערך 217.65%, היו 157, בדיוק אותה חברה. בדיוק אותה חברה, למה מאותן סיבות ירדה 27.9 אחוז? אלה אזורים שהמשקיעים יזעו אותם ויגידו, רגע, אבל זו אותה חברה, היא דיווחה אחלה תוצאות לפני שלושה שבועות, מה, למה היא ככה? ויתחילו. אז שימו את כל הדברים האלה אצלכם ברשימות המעקב, תחכו לשינוי מגמה, אפשר לחכות להיות סובלנים. לא חייבים לקפוץ על כל הזדמנות, כי אף אחד לא אמר שזה התחתית של uh, EXP. יכול להיות שהיא תמשיך לרדת, לי, יש לה פה תמיכה ב-151, יכול להיות שהיא תרד עוד שישה דולר, ואח אבל גם יכול להיות שלא, ולכן צריך להחזיק אותם ברשימות המעקב, להוסיף פה התראות, כדי שיצפצף לכם כשהדברים האלה קורים. אז אלה החדשות. למה לחכות בימים הקרובים? מהמורות, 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 וביום רביעי, שמונה וחצי בבוקר, שעון ארה״ב, תוסיפו שבע שעון שעון ישראל של שלוש, שלוש וחצי, הולך להיות דוח מדד המחירים לצרכן, כנראה גם הצלב המוות ייפגש בו. בקיצור, יש לנו ימים מורכבים, מורכבים. מורכבים. איך נתתי דוגמה? זה כמו שיש לכם דירה להשקעה ועבר שכן שהשקית שהוא מוריד בזבל במדרגות, תמיד יש בה חור והנוזל זה, אז מה, אתם מוכרים את הדירה? לא, זה כרגע המצב. וכן, זה מסריח, וכן, אתם הבנתם את הקטע. מי שלא אוהב את הדוגמה, אני מתנצל מראש. סטופלוס, מה זה סטופלוס? בואו נתחיל רגע בהסבר הפשוט, מה זה סטופלוס. סטופלוס זה פקודת מכירה אוטומטית, יכולה להיות אוטומטית, יכולה להיות ידנית, זה ממש לא משנה, שכל אחת או אחת, שמים, על מניות שאנחנו לא רוצים להחזיק לשלוש עד חמש שנים. אנחנו רוצים שתעלה בעשרה, עשרים אחוז, וזהו. כשאנחנו רוצים שמניה תעלה עשרה, עשרים אחוז, אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו מה הסיכון ומה אם דברים לא ילכו כמו שצריך. כשאנחנו שואלים את שתי השאלות האלה, אנחנו דבר, מגדירים לעצמנו מתי נמכור. למה זה חשוב להגדיר מתי נמכור? כי זה באמת לא משנה. כשאתם, כשאתם בטרייד, הדבר היחיד שמעניין אתכם זה להגן על הכסף שלכם. בואו ניקח דוגמה. ג'ו טרנובה, הלו, ג'ו-טי, עוד שנייה תראו מי הבחור. ג'ו טרנובה, מחזיק E.T.F, תעודת סל, הוא, הוא, הוא וירטוס טרנובה, זה ג'ו טרנובה. יש לו תעודת סל, הטיקר שלה, וזה לא משנה אם התעודת סל טובה או לא, אני נותן אותו כדוגמה, כי עוד שנייה נשמע אותו מדבר. תעודת סל שלו נקראת ג'ו-ג'י-או-אי, אם תהיי בסוף, ג'ו טראנובה מחזיק תעודת סל. דרך אגב, אני אפילו לא יודע מה יש בהולדינג, זה ממש לא משנה. כי לא, אני לא מדבר על התעודת סל, אני רוצה לדבר רגע על החשיבה. מישהו שמנהל תעודת סל, עולה שלוש, ארבע פעמים בשבוע לתוכנית הצהריים שאני מאוד אוהב, שקראת הפטיים. והיום, שימו לב לקטע הבא. אוקיי, ג'ו, סטאפטי אאוטו 3 ת'ינגס. גולדמן, ה-VGK, ו-IEMG. So, עצרתי אותו רגע, אני אזיז אפילו שנייה אחורה, אני רגע אסביר מה זה. בעצם בתוכנית הזאתי אה, הם מתוודים על קניות ומכירות. והוא סטופט אאוט במילים אחרות, קפץ לו סטופלוס על מניות של גולדמן זאקס, VGK ו-IEMG. ותקשיבו להסבר של ג'ו טרנובה שמנהל תעודת סל. תקשיבו לה, תעודת סל שנסחט בוול סטריט, כן? To to the and there'll be more to come. Nike and NVIDIA right now, they're both getting very close to where my stop close is. Look, you have to have a risk management strategy in place, Scott. And some of the best things I've done this year has been getting stopped out of names like Fortinet, DocuSign, and CrowdStrike. So I implore everyone on the show, if you're going to be trading, you have to trade with a stop. Limit your risk. All right. Everybody on the show, Mit Kavenel. אם אתם עושים טריידינג, הוא מתחיל לפני זה, הוא אומר, הדברים הכי טובים שקרו לי השנה, זה דווקא שעפתי מעסקאות. תשמעו את האבסורד, זה הדברים הכי טובים דווקא שהוא יצא מטריידים שהלכו נגדו, והוא מדבר על נייקי, והוא מדבר על אינווידיה, uh, uh, שיכול להיות שיגיעו לסטופ שלו וכל דבר אחר. זה לא קשור לזה שהחברות מצוינות, החברות מצוינות. הוא רק אומר, אני הגדרתי שאם אינווידיה, בואו ניקח את אינווידיה לדוגמה, כי כן? אני יודע שהרבה אנשים אוהבים את אינווידיה, אז נגיד, הגדרתם לעצמכם, NVDA, ואני סתם לוקח את NVDA כדוגמה. אם הגדרתם לעצמכם שאם היא יורדת, שוברת את התמיכה במחיר 208, אתם יוצאים, אז יוצאים. לא מתאהבים ב-NVDA, לא קרה שום דבר, יוצאים. למה? כי הגדרתם לעצמכם שאתם לא מוכנים שהיא תרד, נגיד נכנסתם היום, בסדר? שהיא תרד יותר מ-2.6%, אני אישית לא סוחר באחוזים או לא שם סטופים. באחוזים, אלא שם לפי תמיכות והתנגדות. למה? כי אינווידיה, אם היא שוברת את התמיכה הזו, אני חוזר אחורה לאזור אוקטובר 2021. זה רחוק לי מדי, זו תמיכה רחוקה מדי, אני לא רוצה לקחת את הסיכון. זה בטריידינג. למי שקונה ומוכר במהלך אותה שנה, זה רלוונטי. מי שמחזיק לשלוש עד חמש שנים, תתעלמו, לא רלוונטי. אינווידיה היא חברה מצוינת והיא תחזור לעצמה. מי שבטרייד, זה יוצא. למה זה יוצא? כי בהחלט יכול להיות שהיא תרד ומיד אחרי זה היא ת יכול להיות, אוקיי, אז יצאתם. מנעתם מעצמכם? דווקא את האפשרות השנייה. שהיא תרד, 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 ותעצה רק ב-178. או אולי תרד, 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 ותעצה רק ב-162. אז ג'ו טרנובה שמחזיק E.T.F. ג'ו טי, מודה, חברים, זה הדבר הכי טוב שעשיתי השנה. סטופ לימיט במקרה שלו, או סטופ לוס במקרה שלנו, להימנע מהפסד. דרך אגב, המשקיעים... המיומנים יותר, או הטריידרים המיומנים יותר, גם כשהמניה עולה, הם כל הזמן מעלים את הסטופ. כל הזמן. למה? כי אז במקום להגן על הכסף, הם מגינים על הרווח. אז זה סטופ לימיט. איך אני שם? לפי תמיכה והתנגדות. ככה אני שם. אישית. יש אנשים, אני יודע, שמים, כוסים ככה, תמיד חמישה אחוז. זה גם בסדר. אין לזה... תורה כתובה מוכחת באלף אחוז ששיטה זו עדיפה על שיטה אחרת, אבל מתחת לזה התפיסה היא ברורה. לא מסכנים מעבר למה שרוצים, ואת כל זה מגדירים לפני שנכנסים, כשעוד אין רגש. כי אחרי זה מתאהבים במנהל, אבל אינווידיה טובה, היא בטח תתקן עוד שנייה, והיא לא מתקנת. והיא רואה את עוד קצת, טוב טוב זה ממש יקרה עוד שנייה, והיא לא מתקנת, ופתאום אתם במינוס 20 אחוז, ועד מינוס 20 אחוז, כבר מה עכשיו אני אמכור? עשיתי כבר עשרים נשמע לכם מוכר נכון? אז זה... למה יש סטופ לימטס זה למה ג'ו טי אמר את מה שהוא אמר. אז זה היה ג'ו טי, עכשיו חכו, אמרנו שנדבר על עוד משהו, בואו נעלים רגע פה את ג'ו טי כדי שאני אוכל להעלות את הווידאו הבא. בווידאו הבא אנחנו בכלל נשמע על האירוע שאני מאוד אוהב, שנקרא אירוע ה-EV. אירוע ה-EV הוא בעצם, אתם יודעים, שכל הזמן מדברים על חברות המכוניות, נכון בואו נעלה פה את GM ופורד וטזלה וסטלנטיס וכל הזמן הם מספרים אנחנו ב-20 וואטאבר, 20-25 יהיה לנו 2 מיליון, 4 מיליון, 7 מיליון, כל אחד זורק מספרים. כל פעם אני אומר, חבר'ה, איך הם יעשו את זה? כאילו, איך האירוע הזה יקרה? נכון, אתם יודעים, מישהו פה בערוץ קבוע יודע שאני כל פעם אומר, מאיפה זה יקרה? איך האירוע הזה יקרה? אני אפילו לא מדבר על יצרני השטיחים ואלה ש... לא מדבר עליהם אפילו, אני מדבר על החברות הגדולות. ופתאום היום, אדם ג'ונס, ממורגן סטנלי, מאיר את ה... או יותר נכון, מוציא מסמך. אתם יודעים מה? למה שאני אדבר? בוא נלחץ פליי. All right, I mentioned the Ford and General Motors. מורגן סטנלי זה אדם ג'ונס טרופינג. a new note today about Ford and the EV makers are fell joins... right, the, the uh, bow. Joins us now with more, uh, Phil. Adam Jonas from Morgan Stanley, Mutzi Mismach, on the idea of RECHAVIM. Phil Abbo, the Bachelor Paul Smoli, who wrote the RECHAVIM for CNBC. Simulav, La Mismach, Simulav, Ma Omrim. The stocks are sinking. New low for GM. Yep. Adam Jonas says the following. Last Wednesday, Ford announced the target of two million EV unit sales by 2026. That's a lot of EV battery material, he says. אז רגע, אני אתן לכם לשמוע את הצחוק של פילה פילאבו. You know, <laughs> <laughs> אז אני עוצר. על מה הם צוחקים? אדם ג'ונאס הוא החוקר E.V. במורגן סטנלי, ראש ה... לא זוכר בדיוק איך ה... טייטל. והוא אומר, תקשיבו, המספרים הם נורא נחמדים, האקסל סופג הכל. מאיפה ניקל? מאיפה האירוע הזה יקרה? אתם זוכרים את גרף הניקל? ראיתם איך הוא עלה? אתם יודעים איפה מייצרים אותו? הבנתם לבד? ברוסיה! רוסיה יצרנית ניקל מאוד גדולה. איך זה יכול לקרות? ואז הוא שואל בסיום המסמך, הוא אומר, אם יש למישהו רעיונות, תספרו לי איך. וכמובן, פתאום כולם מתעוררים למציאות שהבטחות אפשר להבטיח, אבל אה, צריך גם לקיים. אז בואו נשמע מנכ"ל. שמול כולם לא מתבייש, רגע הנה המסמך דרך אגב, שהוא אומר This is not a question of capital near term, no amount of capital can create new nickel minds, היא yes. גם שנגמר כסף תשפכו על זה. יש איזו אמירה כזאת של לוקח רעיון תשעה חודשים, אבל אי אפשר להביא תשע גדסות בחודש, אני לא אספר את זה אחרי זה, עוד, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל אתם בטח מכירים, בואו נזיז את זה למנכ"ל. עכשיו תשמעו את מנכ"ל פורד, מתעלם לחלוטין מהמציאות. Five, Jim Farley. When we talked with him last Wednesday after they made this announcement, I said to him, "Look, you guys don't have the the nickel. Nobody in the industry has as much nickel as is uh, going to be needed." Here's what he had to say. We're committed this two million. We'll have the raw material, all the supply chain, the vertical integration, and now now we're just finishing the vehicles that will be coming out and converting our manufacturing. אבל לא מתארים לגנד ספורט. תסתכלו לי טוב טוב בעיניים. don't bet against Ford אנחנו ממש ממש עכשיו רק מורידים את האבק מהאוטו. don't bet against Ford מה זה משנה אם לא יהיה לנו ניקל? don't bet against Ford אז כן, גם פילה הבוש, אי אפשר להגיד שהוא אחד מזה, וזה במקרה הבאתי את ג'ים פרלי, זה נכון לכל חברות הרכבים, דרך אגב. זה שאני מכיר את התוכניות שיש לטזלה, אני שם רגע בצד, גם טזלה בתוך הצרה. סבבה? לא עכשיו לא, מפלה בין חברות. כל חברות המכוניות כרגע עומדות בפני צרה, ככל שהם יצליחו, בוא נאמר שהם יגיעו למצב של שני מיליון מכוניות, ככה צרה רק תגדל, ייגמר הניקל לא יוכלו לייצר סוללות. ואז יקרה אחד משניים, או שיורידו את כמות הרכבים, או שיצטרכו למצוא פתרון. איפה המורכבות שיש לפורד וג'י.אם? מי שזוכר את הדוגמה עם ההאמר של ג'י.אם כמות הסוללות שההאמר הזה צריכה היא פי שלוש מכל רכב טזלה. איך הם יעשו את זה? בקיצור, אז זה לגבי זה, ואז אני רוצה שתשמעו, שגם אמריקאים יודעים להיות צינים, לא רק ישראלים, בואו נעביר ל-254 ותשמעו איך אמריקאי ציני נשמע כלפי כל ההבטחות האלה. Put our <laughs> and suggest that there's no way they're going to meet their targets, given the fact that Russia... Right. That's essentially Ru what Adam well, Jonas is saying. Well, of course. That's what, that's what he's saying, and Russia what others the, in the industry will admit to, but not publicly. Russia's the world's largest producer of primary nickel products used yep. in, in EVs. So if you have a game-changer from here forward in the sourcing of that material, there is no possible way that they will meet those targets in the time frame which they lay out. Yep. Tesla shares are obviously not falling a lot today, but Musk has tweeted about this issue uh, in his... Scott tells them, the thing that you didn't hear now, it's not because you were on mute, it's because I forgot to turn off the mute. סקוט אומר להם בצורה ברורה, על מי אתם עובדים? רוסיה, יצרנית הניקל הגדולה ביותר? רוסיה, לא מייצאת עכשיו ניקל או אתם לא קונים ממנה? איך זה יקרה? איך תעשו את זה? אז כן, גם אמריקאים יודעים להיות ציניים למול, נקרא לזה, בדיות של מנכ"לים של תעשיית הרכב. אז כל מי שפה מושקע ב-EV, תדעו, זה ממש, ממש לא הפלגה חלקה. מפה קדימה. איך פותרים את זה? הרבה מאוד פיתוחים לסוללות מתקדמות, ושוב, אני רוצה בכוונה רגע לנקות את הזה, אפשר לעשות דיון שלם האם יש פה הובלה של אחת החברות או לא, לדעתי כן, אבל שימו את זה שנייה בצד. רק על ידי הנדסה מתוחכמת יותר שמצמצמת את כמות הניקל הנדרשת כדי לייצר סוללה, כרגע מרבית החברות לא משתמשות בטכנולוגיה המתקדמת הזאת, כרגע אין מספיק מפעלים לייצר לכל החברות צוללות, ולכן מילים כמו חול ואין מה לאכול. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שסיפקתי לכם לא רק כוונה על מה קורה בחדשות, אלא גם סטופ-לוס וגם חשש. עכשיו זה לא חשש מיידי לאיבי, אבל זה חשש גדול, ולכן המנויות של כל תעשיית הרכב נפלו כמו שהם נפלו ב-24 שעות האחרונות. האם זה ישתנה כלפי מעלה? האם הם יעלו? ירדו? אני לא יודע להגיד לכם, אני רק יודע להגיד לכם ש... עכשיו, כל מה שבתי השקעות גדולים עושים זה מתחילים כל uh, מוצר יסוד לבדוק על מה הוא משפיע ומוכרים את המניות של אותו דבר. ניקל, בוא נמכור את כל ה-EV, וויט, uh, בוא נמכור את כל המזון וכולי וכולי, ככה הם עובדים, אחד-אחד. כמה זמן זה יימשך? אני לא יודע. האם האדום הזה יימשך עוד הרבה? אני לא יודע. האם נשבור שפלים חדשים? אני לא יודע, אני כן יודע להגיד שאנחנו נהיה פה לפעמים בפתיחה, בדרך כלל בסגירה, כי אתם ביקשתם. כדי לסקר את הכל, ומה שבטוח זה שבשש בבוקר, כמו שעון, יעלה וידאו, למעט אם יזיזו שעון קיץ ואני אשכח לתזמן, אבל לא משנה, יעלה וידאו שיעדכן אותנו מה קורה בבורסה. אז אם נהנתם ממה שראיתם, ממש אשמח תפרגנו בלייק, תשתפו, תעבירו, תרשמו תגובות, אתם מכירים את כל הדברים הרגילים, וכן, אין מה לרשום לי, מיכה, לא שמענו אותך, אני יודע, שכחתי לחוץ על מיוט, לא נורא, לא, גם לי קורות פדיחות. אז עד הוידאו הבא, עד